המטרתי לדבר על מה שנקרא מסעי אפסילון באוטומטים, באוטומט לא דטרמיניסטי. כשאנחנו עושים מסעי אפסילון, המשמעות היא, בוא נגיד שיש לנו פה איזשהו מצב, נקרא לו Q1, שאנחנו מעבירים ל-Q2. מה שאנחנו יכולים לעשות זה להעביר אפסילון בין Q1 ל-Q2. המשמעות של אפסילון היא שאנחנו לא קוראים כלום בין Q1 ל-Q2. לא שאנחנו קוראים אות רקע, לא שאנחנו קוראים רווח, שאנחנו לא קוראים כלום. למשל, אם יש לי איזה שפה שמה שמתקבל בה זה או נגיד מילה ריקה, או 0, 0, 0, 0, 0, כמה פעמים שהמשתמש רוצה, ואז 1, 1, 1, 1, 1, כמה משתמשים שהמשתמש רוצה, וזה נקלט. אז נגיד, השפה הזאת אני עושה אותה על ידי Q0, שיהיה לו מצב מקבל שהוא לא, בעצם לא עשינו אותו מצב הקבל. Q0, שיש עליו חץ עצמי עם אפסים, שהוא מעביר ל-Q1, שעליו יש אחד עם אפסים. עכשיו שימו לב שבשפה הזאת של כמה פעמים 0 שאני רוצה, ואז כמה פעמים 1 שאני רוצה, אני יכול מן הסתם לקבל גם את המילה הריקה, וגם אני יכול לקבל 0, 0, 1, 1, אבל גם אני יכול לקבל שיהיה רק 1. אם אני מתחיל מ-Q0, והייתי נגיד מעביר ל-Q1 את הספרה 1, אז היה בעייתי. כי יכול להיות שהייתי רוצה לקבל רק אפסים. ואם הייתי עושה את Q0 מצב מקבל, אז גם בעיה, כי אם היה לי 1, אז הייתי יכול לקבל בטעות שפה שהיא רק אפסים. לכן נכנס פה אפסילון, שהוא יאפשר לנו לעבור בין המצבים בלי להכניס כלום. זאת אומרת, Q0 מקבל חץ עצמי עם אפסים, מעביר אפסילון ל-Q1 שהוא עם חץ עצמי עם 1, ו-Q1 יהיה מצב שהוא מצב מקבל, ובין Q0 ל-Q1 יהיה אפסילון. ככה, למשל, אם אני מתחיל בשפה ואני לא מכניס כלום, השפה הזאת יכולה לקבל את המילה הריקה, ולכן זה יתקבל, כי אם אני עושה אפסילון זה לא רווח, זה פשוט כלום, ואז נגיע ל-Q1, מקבל, אז השפה הריקה תתקבל. אם אני עושה רק 1, אז מ-Q0 אני אעבור ל-Q1 עם האפסילון, ואז אני אקבל כמה שאני רוצה 1. אם אני עושה רק אפסים, אז כשאני אעבור מ-Q0 ל-Q1, אני אעשה כמה אפסים ב-Q0, יעבור ל-Q1 עם אפסילון, וגם אתו אני יכול לקבל. כלומר, אפסילון מאפשר לי לעבור בין מצבים בלי שיהיה כלום באמצע, וזה מאפשר לאוטומט גמישות לעשות דברים בלי לקרוא כלום. ולפעמים זה חשוב, כמו למשל בדוגמה הזאת, ויש עוד דוגמאות שהדבר הזה מאוד חשוב, זה נקרא מסעי אפסילון. אני כאילו נוסע עם אפסילון ממצב למצב. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהערות הסופות בקשך טוב, זה כמה מילים על מסעי אפסילון. שוב פעם, זה לא רווח, זה לא משהו בתוך המילה, זה פשוט כלום, כאילו, זה פשוט דרך לעבור בלי לקרוא כלום, סוג של. תודה רבה לכם וזה הכל.